ההתמרגות שלנו בקלנוע הנון פיקשן. אנחנו רוצים להיות כמה שאפשר יותר קרובים למציאות, אנחנו רוצים להיות כמה שאפשר ממוקדים ביכולתו של היוצר לעשות את הסרטים בעצמו, היית אומר לבד, וזה החידוש שלנו. לא, אני ידעתי את התשובות, אבל מהפחד של הגנגום אני לא ממש עניתי, אני בכלל לא עניתי. וכשהמורה כבר סוף סוף שאלה אותי, אז אני גמגמתי, ובסוף פשוט אני נכנעתי לגמגום, ואמרתי שאני לא יודע. בבית הספר, בהפסקות, כולם ישבו בחצר מתחת לעץ, שיחקו, דיברו, השתעשעו, ואני יושבתי בצד עם ספר, כי אדם שמגמגם וכל פעם נתקע, הוא לא יכול להשתלב, הוא חריג. היום אנחנו חיים בעידן של הציוד הפרטטיבי והזמין. זאת אומרת, יש לי מצלמה בכיס, אני מצלם את הנכד שלי, זאת אומרת, והאיכות היא לא פחות טובה ממה שאתה מוציא מהמצלמה. והטענה שלנו והשאיפה שלנו, חבר'ה, בואו ניתן לאנשים צעירים, שבתנים, מוכשרים, כלים מקצועיים, כדי שהם ידעו איך להפעיל את מה שנמצא אצלם בכיס ואצלם על המחשב, כדי לעשות יצירה אמיתית. אנחנו רוצים שאתה, אם אתה מגיע אלינו, אנחנו נלמד אותך בימוי, מסלול מלא, הפקה מסלול מלא, תסריטאות מסלול מלא, תחקירנות מסלול מלא, צילום מסלול מלא, עריכה מסלול מלא. ואז הקלנוע האישי, הקלנוע שבודדים כבר עכשיו יכולים לעשות סרטים בעצמם, זאת תהיה נחלת כל סטודנט שמגיע לכאן. וזה מכסה המון אפשרויות. זה מכסה סרטי תחקיר וסרטי ריאליטי וסרטים דוקומנטריים וסרטי אמנות וסרטי נוף, מה שאתה רוצה. אצלנו כל סטודנט מתחרה עם עצמו. אין לנו תחרות שנניח רק 3 מתוך 7 או 10 יעשו סרט. בגלל שאנחנו תלויים רק בעצמנו והסטודנט אצלנו תלוי רק בעצמו והוא עושה את היצירה, אז אם הוא מביא פרויקט נכון ועובד נכון על התחקיר ותסריט, מובטח שהוא יעשה סרט. כתוצאה מהגישה שלנו, כל בוגר אצלנו יעשה לפחות 3 סרטים. אם אתה תבדוק במקומות המקבילים, שאני מאוד מכבד אותם, אין חיה כזאת. אין דבר כזה מבחינת ההיקף. שנה ב' זה סרט 20 דקות. שנה ג' סרט חצי שעה. פרויקט גמר 50 דקות, ובגלל שזה יותר קשה כי אתה עושה לבד, אבל זה יותר מפרגן כי אתה עשית את זה. מה דעתך באופן כללי על התעשיית הקולנוע בארץ? זאת אומרת, אנחנו כבר הרבה שנים אחרי סרטי הבורקס, והסגנון השתנה במהלך השנים, מתבגר יותר. מה דעתך על הסרטים הישראלים שמופקים בארץ? אני בוגר המחזור הראשון של החוג על הקולנוע באוניברסיטת תל אביב. אני מסתכל ממרחק השנים שחלפו, ואני מלא הערצה ופרגון לדור החדש. הם חיים קולנוע, הם נושמים קולנוע, והם יודעים קולנוע. ולכן הדעה שלי על הקולנוע הישראלי, אני לא אחדש שום דבר, שפו.